חלק מהאחריות שלך כמטפלת הוא לשים לב לסביבה של המטופל, ולהמליץ לו ולבני המשפחה איך להפוך אותה לבטוחה יותר. שלום, אני דנה, ואשמח לספר על טיפים מומלצים לסביבה בטוחה. חשוב לפנות מעברים בבית, להסיר מכשולים כמו חוטי חשמל, לטפל ברצפות גומות ולקבע שטיחים או לוותר עליהם. חשוב לדבר עם המשפחה על תאורה מתאימה, לא מסנוורת, גם ביום וגם בלילה, במיוחד בחדרים ובמעברים. כדאי להמליץ על ריהוט יציב, בגובה מתאים ובצבעים בולטים, ובמידת הצורך על קורסת קימה, מעקל המיטה, ידיות אחיזה ולחצן מצוקה. חשוב לוודא שחפצים שנמצאים בשימוש יומיומי יהיו נגישים ובהישג יד. יש לשמור על טמפרטורה נעימה בבית בין 20 עד 24 מעלות, לדאוב לאוורור ובחורף להימנע משימוש בתנורי ספירלה מסוכנים. בחדר הרחצה חשוב להכין מראש את הציוד למקלחת, לסייע בוויסות טמפרטורת המים ולוודא שהרצפה יבשה לפני היציאה. כדאי להמליץ על מקלחון במקום אמבט, שימוש בשטיחים מונעי החלקה, כיסא רחצה, ידיות אחיזה והגבהה לאסלה. במטבח חשוב לשמור על סביבת עבודה נגישה ובטוחה, להימנע משימוש בשרפרף ולדאוג לנקות נוזלים שנשפכו. בחדר השינה מומלץ לשלב תאורת לילה, שידה נגישה לצד המיטה, מעקל לפי הצורך ולהקפיד על קימה הדרגתית ובטוחה. גם מחוץ לבית חשוב להקפיד על ליווי בטוח, חצייה רק במעבר חצייה וברמזור, שימוש בעזרי הליכה מותאמים, אחיזה במעקות והימנעות ממכשולים. המקצועיות ותשומת הלב שלך לפרטים הקטנים יכולות למנוע סכנות ולעשות הבדל גדול.